ביציאה. אז בוקר טוב, אדמי. בוקר טוב, ביבוז. מה שלומך? בסדר גמור. אתה מתרגש? מאוד. יופי. היום אנחנו ניסע מבוקרשט, נעבור את הטרנספגרשן, לאחר מכן טרנספגרשן זה מדרום לצפון, חוצים את הקרפטים, אחרי זה בסוף אנחנו נגיע לסיביו. זה היה עד פה? נסיעה מאוד ישרה, שהגענו לפה ככה, יצא להזרים קצת אדם ברגליים כי היה קצת ימינה שמאלה והייתה קצת תנועה, וזהו, ועכשיו התיישבנו בבית קפה שיש לנו הנחה בו. כן, יש לנו הנחה בגלל שבעל הבית הוא אופנוען. נכון. אז יש לנו הנחה. מה שנקרא אגם וידררו. אנחנו עולים לאגם אחר, אגם בולה, שלמעשה זה הר גש לשעבר, זה בתוך לוע של הר גש. אנחנו נמצאים על הכביש שבארץ מוכר ככביש 7C או הטרנספגרשן, וזה הכביש שחוצה מדרום לצפון את הרי קרפטים. וזהו, יום יפה, אני מאוד נהנה, אני עם הבן שלי שהוא מצלם אותי עכשיו, ואני מזמין את כל האופנועני ישראל להצטרף אליי לסיבוב שאנחנו התחלנו היום ואנחנו נמשיך אותו במשך 5 ימים. אז נתראה בהמשך. וזה הבן שלי, אדם, שעליו דיברתי, אופנוען אמיתי, לא כמוני מזויף. יצאנו כי יש פה את הנחל המשפחתי שלנו, כן, נחל משפחתי, כץ, כן. וכנראה את הנקודה הקבועה שלנו שיתפו או מחקו, אז מצאנו נקודה חדשה. ומה נעשה פה? תה, מים מורתחים. אז יאללה. מים ישירות מהנחל. מים צלולים. יציב? עד שהמים רותחים. בואו אני אספר לכם קצת, ראיתם קצת את הכביש טרנספגרשן, את הסיבובים, סיבובים אדירים. הכביש הזה, בנו אותו
אחרי שרוסיה, שברית המועצות לשעבר, פלשה למעשה לצ'כוסלובקיה ב-1968, והוא נבנה על ידי חיילים רומניים ועצירים ועצורים של המשטר הקומוניסטי. זה כביש, כפי שאמרתי, שהוא חוצה מדרום לצפון או מצפון לדרום את הקרפטים. זה כביש אסטרטגי, ובהמשך אני אסביר לכם למה. אז המים רתחו. עכשיו, הבטל. אז הגענו לאגם בולה, שסיפרתי לכם עליו כשהיינו באגם הקודם, בוידררו. זה אגם בולה. זה אגם שנוצר בלוע של הר גש. אנחנו נמצאים פה בגובה של 2,200 מטרים. ולמעשה מפה אנחנו נתחיל לרדת. עד פה אנחנו עלינו, מפה אנחנו נתחיל לרדת. לא יודע אם ראיתם, אבל בקטע האחרון לפני שהגענו לאגם עברנו דרך מנהרה של בערך קילומטר זו מנהרה אסטרטגית שחצו אותה לתוך ההר. מנהרה שממנה יש כבישים שמסתעפים לכיוונים אחרים. מקום נהדר, קר, יש רוח. כשבבוקרשט יש 32 מעלות, אז פה יש, אני מניח שעכשיו 15 מעלות או פחות. ואנחנו נמשיך בדרך. כל הנסיעה של היום. כמה קילומטרים עשינו היום? הרבה. זאת אומרת כמה? 300 קילומטרים? 350 אני חושב. בסביבות 350 קילומטרים היום, אחרי הטרנספגר רשן, כל הכבישים העוקפים והכל, אז הגענו לסיביו. סיביו זה עיר יפהפייה בטרנסילבניה, והגענו פה בדיוק לתחרות רומניאקס. רומניאקס זו תחרות אנדורו, זה שלב בתחרות אנדורו העולמית,
והנה, אנחנו מצאנו פה, מה מצאנו פה אדם? בוא תצלם. זה נראה כמו האופנועים של הישראלים. האופנועים של הצוות הישראלי, הנה, טיולי אלון, אלון טורס. אלון טורס, אתה חייב לנו עכשיו פרסום חינם. ואמרו לנו ש10 רוכבים ישראלים מתחרים פה, שזה המון. 10 רוכבים ישראלים נמצאים פה ומשתתפים בתחרות, ואנחנו מאחלים להם ממש בהצלחה.